שלום לכם, היום נדבר על הסכנות שתמונות בעסקה לחילופי שבויים, חילופי החזרת החטופים בין ישראל לבין החמאס. ישראל איננה מנהלת מסע ומתן עקיף עם חמאס על העסקה לשחרור חטופים והפסקת אש ברצועת עזה, אלא גם עם חיזבאללה וגם עם איראן שמתאמות עם חמאס את המהלכים מאחורי הקלעים, כך אומרים גורמי מודיעין בכירים בישראל, בעצם מול ציר הרשע. בסוף השבוע ערך מזכ"ל חיזבאללה חסן נסראללה בביירות משלחת של חמאס בראשות חליל אל-חיה, יד ימינו של יחיא סינואר, לדיון בחידוש המסע ומתן לעסקת החטופים. אחת המטרות של המפגש הייתה להדק את הלינקג' בין זירת הלחימה ברצועת עזה ובין חזית הלחימה בדרום לבנון, כדי שלא לאפשר לארצות הברית וצרפת לתקוע טריז ולהפריד בין שתי הזירות בהצעות מפתות להפסקת אש בין ישראל לחיזבאללה. לא מן הנמנע שחמאס הודיע באופן מפתיע נכונותו לחדש את המסע מתן עם ישראל על עסקת החטופים ולעשות ויתורים בתנאים שהוא הציב כדי להקל על החיזבאללה, להרוויח זמן ולעכב את ההתקפה הצבאית הגדולה שתכננה ישראל לעשות על חיזבאללה. כך או כך, ראש הממשלה נתניהו הסכים לחדש את המסע ומתן עם חמאס תחת הכותרת כי המלחמה תסתיים רק לאחר השגת כל יעדיה ולא רגע אחד לפני. נתניהו לוקח הימור גדול לפני יציאתו לוושינגטון לפגישה עם הנשיא ביידן ונאום בפני הקונגרס ב-24 בחודש, כשיש לו בממשלה התנגדות לעסקת החטופים של כמה שרים מהליכוד, אבל מה שיותר מאיים זה ההתנגדות של השרים איתמר בן גביר ובצלאל סמוטריץ', שמאיימים לפרק את הממשלה אם ישראל תלך לעסקה הזאת. הנשיא ביידן נתון בלחץ רב להשיג הישג מדיני שאותו הוא יכול למנף במערכת הבחירות לנשיאות, נוכח מצבו הקשה בסקרי דעת הקהל. הוא רואה בעסקת החטופים והפסקת אש בין ישראל לחמאס מפתח חשוב להשיג גם הפסקת אש בין ישראל לחיזבאללה בדרום לבנון וחתימה על הסכם נורמליזציה בין ישראל לסעודיה. עם ההישג הזה הוא רוצה לבוא לבוחרים האמריקנים ולהראות שיש לו הצלחות לאחר המדיניות הכושלת שלו כנשיא במזרח התיכון. לפי גורמים בכירים שבקיאים במסע ומתן של העסקה הזאת, העסקה הזאת מסוכנת מאוד מבחינה ביטחונית לישראל מכמה טעמים. הדבר הראשון, בשלב הזה של העסקה אמורים להשתחרר כ-20 חטופים בלבד, חלקם חיים והשאר גופות, בעוד חמאס מחזיק בכ-100 חטופים נוספים שכלל לא ברור מתי הם משוחררו. דבר שני, כדי להשיג את השחרור של הקבוצה הקטנה של החטופים האלה של השלב הראשון, ישראל נדרשת להשיג את כל כוחותיה מרצועת עזה, בראש ובראשונה מציר פילדלפי שמשמש כצינור הברחת הנשק העיקרי של חמאס ממצרים לרצועה, וגם ממסדרון נצרים, וגם מאזור החיץ החדש שהקימה בישראל בצפון הרצועה, מי יגן על יישובי עוטף עזה. הדבר השלישי, יישום העסקה מאפשר לחמאס ולחיזבאללה לשקם את היכולות הצבאיות שלהם שנשחקו במלחמה לקראת סבב הלחימה הבא, ובינתיים ממשיכו לאיים על יישובי עוטף עזה ועל היישובים בגבול הצפון במעשי טבח נוספים. עוד נקודה אחת, ישראל נדרשת על פי העסקה לשחרר מאות מחבלים רוצחים ובהם רבי מחבלים, עשרות מהם ישוחררו לבתיהם ביהודה ושומרון, יקימו תשתיות ויפעלו נגד ישראל ונגד שלטון הרשות הפלסטינית. עוד דבר אחד, העסקה המוצעת מתפרשת בעולם הערבי ככניעה של ישראל לחמאס, לחיזבאללה ולאיראן. זהו מהלך מסוכן מאוד לישראל. ניצחון לחמאס, הישארותו של יחיא סינואר כשליטה של רצועת עזה, פירושם ניצחון לאידיאולוגיה של הג'יהאד, ויש לזה השלכה על המצב בכל המזרח התיכון. הדבר יתפרש כמתן רוח גבית להתקפה על ישראל מכמה חזיתות ובדרך להשמדתה על פי החזון האיראני. נקודה נוספת, ביצוע עסקה ייצור פילוג גדול מאוד בחברה הישראלית, ירחיב עוד יותר את השסע החברתי ועלול לגרור את ישראל לבחירות מוקדמות בעוד המערכה הצבאית נמשכת. גורמים ביטחוניים בכירים בישראל מעריכים כי כניעה כזאת תעודד ארגוני טרור לחטוף ישראלים בכל מקום בעולם כדי לסחוט את ישראל. הדרג המדיני חייב לקחת זאת בחשבון ולראות את האינטרסים של כל 9 מיליון האזרחים שחיים במדינת ישראל, למרות שחשוב מאוד לשחרר את החטופים. ניצחון של חמאס וחיזבאללה הוא תבוסה אסטרטגית של ישראל באזור המזרח התיכון והזמנה להתקפות נוספות עליה מצד כל אויביה.
מה יהיה גורל אזור החיץ ברצועה אם ישראל תיסוג ממנה במסגרת העסקה? מי יגן על יישובי עוטף עזה, על יישובי עוטף עזה? מי ישלוט בציר פילדלפי וימנע הברחות נשק עבור חמאס? מי ירחיק את כוחות רדואן של חיזבאללה מגבול הצפון כדי שלא יאיימו על התושבים שחיים על הגבול? המצב הנוכחי הוא מסוכן ביותר לעתידה וקיומה של ישראל באזור הזה. אם היא תחלש במידתה מול חמאס וחיזבאללה, היא תשלם מחיר הרבה יותר יקר כבר בעתיד הקרוב. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.